אחרת לחברה הערבית? אתם צועדים כנגד המדינה, אתם תשתקי. מסיתים את כל אל תפריעי. אל תשתוק. אל תפריעי. חוצפנית, אל תפריעי. אל תדבר איתנו. אל תפריעי. אני אדבר לך ככה. אני בתור שלי מדבר. תשתקי ואל תפריעי לי. אל תפריעי לי, תשתקי. זה מהסיעה שלך, תשתיק אותה. אני מופתעת תשתיק אותה, היא מדברת לא בזמן שלה. אני קוראת לך... אנחנו לא בשכונה כאן. אני קוראת לך... אנחנו פה לא תירגעו, הדיון הזה... זה לא סיעת ישראל ביתנו, זה ועדת החינוך, התרבות והספורט. אני מבקש שתפסיק אותה. סליחה, חבר הכנסת... שלא תפריע לי. אתה רוצה להמשיך בדבר... אני רוצה שאתה יושב ראש תמלא חובתך כלפי חברת הסיעה שלך. או שתוציא אותה או שתשתיק אותה, אחד ושניהם. שמעתי אותך. אני לא יכול לקבל את זה. חבר הכנסת ראד מג'אד, יש לנו עוד חצי... חוצפנית, חסרת סדר. לך תלמד כללי אתיקה. יש 40 שנות ניסיון מהלימודים שלך. אתם פעם אחת ותמיד תשתקו. סיימתם? לא סיימתי, סליחה, אני בדברים שלי. בבקשה. לא היא ולא אף אחד אחר ישתיק אותנו. אנחנו נגיד את מה שאנחנו רוצים. על אפו ועל חמתו של כל אחד. זה בית המחוקקים, נבחרנו לזה. חובתנו וזכותנו. זה לא סיעת ישראל ביתנו כאן. אני אומר לך, אדוני היושב ראש, הנושא הזה לא יעצר כאן. אני מתכוון לקחת אותו למסלולים נוספים ולעשות ממנו דבר שישמש דוגמה לכל מי שרוצה להיות בישראל איש בעל ערכים. עד כאן. אף אחד לא ייקח לעצמו דין ואף אחד לא יתנהג עם בית ספר כפי שהוא רוצה. נגמר החגיגה. אנחנו לא בעידן הממשל הצבאי. הממשל הצבאי הסתיים ב-66. מה את עושה? شجاع مجنون هذا شو هي بعضات الحلو عالم مجانين على الشكل ده. אדוני היושב ראש, זה אומר הכל. חבל שהיא בסיעתך. אני בטוח שאתה לא תסכים להתנהגות פרועה, חוצבנית, פשיסטית זו. אבל אני אומר לך, אני אפילו לא מתרגש. אתה שם לב, אני אפילו לא מתרגש. זה צפוי. אני אומר לך, הנה ביושר. אנחנו נלך לוועדת האתיקה, אנחנו נקרא לה לסדר.